כלומר, כמובן שהרעיון הזה הקלטנו לפני זמן קצר. איתנו ראש הרשימה המשותפת, איימן עודה, שלום לך, פרופסור ערן סגל, מכון ויצמן. מיד נדבר איתכם על העלייה המטרידה מאוד במגזר הערבי, אבל קודם למנכ"לית משרד החינוך לשעבר, מיכל כהן, שלום לך. שלום רב. אנחנו מדברים הרבה בשבוע, שבועיים האחרונים על כיתות א' עד ד', והנה זה קורה בשבוע הבא, בסוף סוף מפתח, אמנם בצורה קצת עקומה, ובכל זאת, אף אחד לא מדבר על הכיתות הגבוהות יותר, ועל החודשים המאוד לא ברורים שעוד מצפים להם. נכון, ואני גם עכשיו כשפותחים באלף דלת לא מבינה למה ביום שישי צריך לאשר, כשאנחנו יודעים כבר לפני שבועיים כבר התרגלנו שזה קורה ברגע האחרון לפתוח. אני קודם כל שמחה שמתחילים לפתוח בזהירות. אני חושבת שהשלב הבא יהיה ה'-ו', וצריך עכשיו להיערך, לא לחכות ליום חמישי בעוד שבועיים. ילדים זה לא תפוזים וזה לא נעליים וזה לא בגדים. מורים צריכים להכין מערכות, מורים צריכים, מנהלי בתי ספר צריכים להתארגן. אמרו להם פעם אחת קפסולות, פעם אחת בלי קפסולות, פעם אחת שלושה ימים, פעם אחת ארבעה ימים. צוותי הוראה לא יכולים לקבל ילדים כמו שצריך, הם לא בייביסיטר, הם צריכים לקבל את הכלים לנהל את זה. כבר עכשיו, תחליטו, מחזירים ה'-ו', ואני שמחה שמדברים על ה'-ו', ואני מקווה שיחזירו ה'-ו', כי בהתחלה לפי המתווה כתבו ה' עד י' ב' בסוף התהליך. ומה שלא פחות מדאיג זה גם הכיתות הגבוהות, י' א', י' ב', שיש להם גם בגרויות באופק, וגם אמורים להתגייס לצבא, חלקם זה עלול ממש להוות ולשבש את כל המשך השנה, כל כך חשובה. לא נורא אם קצת יהיה שינוי בסיפור הבגרויות, אנחנו ממילא המדינה שיש בה. שאלה אם מישהו ינצל את המשבר הזה כדי לעשות רפורמה. אני חושבת שהמשבר הזה הוא הזדמנות אדירה למערכת החינוך, ואני מאוד מאוד מקווה שינצלו אותה, כי אם לא ננצל את זה, לא תהיה עוד הזדמנות. ואני מרגישה שעכשיו זה הזמן. ילדי, אחרי ה'-ו', ילדי י' א' י' ב' יחזרו, ואחר כך שאר. בכלל אני מאמינה שככל שהממשלה תפסיק להתווכח בתוכה ותיתן עזרה לרשויות יותר מוחלשות, ולא כל הזמן תדבר רק על רשויות שההדבקה אצלם גבוהה, תיתן מענה לרשויות חלשות שצריכות, ורשויות חזקות תוכלנה, שיגידו מהם ההגבלות האפידמיולוגיות, וכל השאר ייתנו לרשויות. את גם חושבת שצריך לתת יותר סמכויות וכוח לראשי הרשויות עצמן, שינהלו בעצמם את העניינים ברשות שלהם? כן, אבל כמי שמייצגת היום בקרן רש"י דווקא את האוכלוסיות היותר מוחלשות, כן, זה הזמן לדיפרנציאליות שכל כך קשה בממשלת ישראל, כי כל הזמן אחד עושה את החשבון של השני. כן, זה הזמן לתת לאשכולות למס גבוהים מחמש ומעלה לנהל את עצמם, ולתת לאשכולות יותר נמוכים לתת מענה. המדינה לא יכולה להתנער, היא צריכה לתת תמיכה לאשכולות היותר נמוכים, ולתת לצוותי החינוך, למנהלי בתי ספר, לרשויות עצמם, להגיש מתווים משלהם, לפי ההגבלות שמתווה משרד הבריאות. תודה לכם בשלב הזה. מיכל, אני רוצה לעבור אליכם, חברים יקרים, חבר הכנסת איימן עודה. קודם כל, שמענו שחלית והחלמת, נכון. אז מה שלומך? אני מרגיש...